ברך, ברוך השם. דבר אחד אפשר ללמוד מהבחירות האלה. הגרוע מכל נמצא. עם ישראל, בדברה חד משמעית, 60% לעומת אפילו פחות מ-40% אמר בצורה ברורה שהוא רוצה קדושה, שהוא רוצה מסורת, שהוא רוצה יהדות. עזבו את הערבים בצד. בואו נדבר על עם ישראל. לא מעניין אותנו הערבים. מעניין אותנו מה עם ישראל אמר, זה אמר את זה בצורה חד משמעית וברורה, שהוא רוצה תורה ורוצה קדושה ורוצה מסורת. איך הרב מגיע ל-60%? 60-40, תחשוב. תוריד את הערבים, אוקיי. 60-40. זה יוצא 60-40. עם ליכוד כאילו. הליכוד זה נחשב מחיית תורני? הם לא תורניים, אבל הם הולכים ביחד עם הגוש התורני, והם כולם יודעים את זה, וכל המסורתיים משביעים. חד משמעית, זה האמירה של עם ישראל. כל השאר, הערבים זה לא משנה. תכלס, הם לא משמעותיים. העיקר זה מה עם ישראל אומר, ברוך השם, תראו איזה התקדמות במהלך הגאולה. כבר 60% הזה, מה יהיה עוד 20 שנה? אנחנו הולכים לחשוב מה יהיה עוד 20 שנה? אנחנו נהיה פה 80-20. תבדקו, תראו. 80-20. אנחנו, ברוך השם, המשיח. זה המפולת של ליברמן. ברוך השם, כן, בדיוק השנאה של הזה וזה. אתה רואה שעם ישראל לא קונה את השנאה של התורה ושל זה. חסדי השם יתברך שהגענו לפה, ובעזרת השם אנחנו עוד נמשיך מכאן קדימה. ונגיע למדרגות יותר גבוהות, ומשיח בן דוד בדרך, אין ספק. ייקח לו מחר, מחרתיים, 10 שנים, אוטוטו אנחנו שם. כן, מה? תחשבו איזה התרגשות זאת. אז אנחנו מרגישים את זה כל כך כאן, כל כך קרוב, ברוך השם. יש לנו עוד מה לעבוד, ברוך השם, אנחנו עוד לא יכולים לשבת על זה, על זרי הדפנה, אבל בסדר. אנחנו באנו לעבוד. ברוך השם, טוב. אני רציתי ללמוד משהו מתוך ספר אור חדש, ספר של המהר"ל לפורים. הנקדים לפני דברי המהר"ל לדברי הגמרא. הגמרא אומרת, מסכת מגילת הכתובה, תנו רבנן, מה ראתה אסתר שזימנה את מרדכי? את המן, סליחה. למה אסתר זימנה את המן למשתה? אני רוצה להעיר. חשב. עוד לא התחלנו את הרבה. שערב להתבזן כמול בבחירות. זה בזכות... ימינה לשעס. זה בזכות הנהפוך הוא, אתה רואה? היה נהפוך הוא. עד לא ידע. ברוך מרדכי כבר הגענו. ברוך השם, השתבח שמו על עד. אז מה ראתה אסתר שזימנה את המן? לסעודה. באמת, כשאדם חושב, כשהגמרא שואל את השאלה הזאת, בן, אתה חושב על השאלה הזאת. אם היית מנסה, אם עכשיו היה לך אויב הכי גדול, היית מנסה עכשיו לעשות לו איזה, לרקוח לו איזה תרגיל. הדבר האחרון, שבאינסטינקט של האדם זה, לקרב. הפוך, אתה אויב אותו ושונא אותו, זה... אתה רק חושב איפה לשים את המטען החבלה. אבל לא. אסתיר עושה בדיוק הפוך. מה היא עושה? מזמינה אותו לסעודה. הדבר הזה, זה מה שעומד ביסוד שאלת הגמרא. מה ראתה אסתיר? זאת אומרת, זה כאילו הפוך מהתגובה הרגשית, הטבעית של בן אדם. וגם מחפשת זמן איכות לכאורה עם המלך. אם כבר יש לה פגישה. בדיוק. עושה פגישה זוגית, קרובה, זה, ו... הגמרא עונה לשאלה הזאת 12 תשובות. עונה הגמרא כך, שימו לב. רבי אליעזר אומר, פחים תמנה לו. תמנה לו פח. שנאמר, יהי שולחנם לפניהם לפח. רבי יהושע אומר, איבד אביה למדה. שמה זה אומר פחים תמנה לו? תרגיל. היה פה תרגיל. איבד אביה למדה. שנאמר, אם רעב שונאך, האכילהו לחם. אז יש שולחן, יש להאכיל. יש כנראה הבדל בין הדברים, תכף ננסה לעמוד על ההבדל. רבי מאיר אומר, כדי שלא ייטול עצה וימרוד. היא רוצה כל הזמן לעקוב אחרי מה שקורה איתו ועם המלך, שלא ייטול עצה וימרוד. רבי יהודה אומר, כדי שלא יכירו בה שהיא יהודית. יהודית עושה משתה כזה, עם המלך, עם המן הרשע. זה נראה להפך לגמרי. רבי נחמיה אומר, כדי שלא יאמרו, זה בשביל ישראל. כדי שלא אמרו ישראל, אחות יש לנו בבית המלך והסיחו דעתם מן הרחמים, יגידו, לא נורא, יש לנו מלכה, הכל יהיה בסדר, מסתדר הכל. לא. רבי יוסי אומר,
כדי שיהיה מצוי לה בכל עת. מה? היא רוצה את המן קרוב אליה, היא מחפשת איפה לשים לו את הרגל, את התזמון. שיהיה צמוד אליה, שהיא תראה שהוא מועד טיפה פוק, לתת המכה. זה שיהיה מצוי לה בכל עת. רבי שמעון בן מנסיה אומר, אולי ירגיש המקום ויעשה לנו נס, תראה כמה היא מוכן להתבזות ולהשפיל את עצמה, אולי ירגיש המקום ויעשה לנו נס. רבי יהושע בן קורחה אומר, אסביר לו פנים, כלומר, היא מנסה כאילו להיות מוצגת בעיני המלך, כאילו היא מתחילה איתו. אסבירה לו פנים, כדי שיהרג ובאי. היא עשתה את זה על הדעת, כן, להתאבד, ביחד איתו. תמות נפשי עם פלישתים. רבן גמליאל אומר, מלך הפכפכן היה. אמר רבן, לא ברור איך הוא אמר רבן גמליאל אומר כאן בהקשר הזה, כלומר... אני אגיד, כאשר עבדתי את עצמי, אז אני עבדתי את אותו גם. יפה, לא חשבתי על זה. כן, היא אומרת את זה על עצמה, אבל אתה אומר כמו שהיא אומרת על עצמה, ועבדתי, ואז כאשר, קריא ב, כאשר עבדתי, איבדתי. כאשר עבדתי, עבדתי, כן. אז מלך הפכפך היה, אמר רבן גמליאל, עדיין צריכים למודעי, אנו למודעי, רבי אליעזר המודעי, שהוא היה דרשן בהגדה. דתניה, רבי אליעזר המודעי אומר, קינתו במלך, קינתו בשרים. יצרה, בהזמנה שלו למשתה, קינה במלך, כאילו מה זה? המלכה מזמינה לארוחה זוגית את המלך ועוד מישהו? המלך נכנס ללחץ. אולי נותנת בו עיניו, אולי... וגם, קינתו בשרים. כל השרים אומרים, ככה זה שרים. למה הוא? למה הוא בראש? למה הוא יותר מכולם? קינתו בשרים. רבא אמר, לפני שבר גאון. היא רצתה להעלות אותו הכי למעלה שאפשר, כי כשאתה עולה הכי למעלה, שם אתה רק יורד. לפני שבר, גאון. גאון זה התעלות. אביי ורב אדמרת רוויו, בחומם אשית את משתיהם. משתה, זה מה שגורם להפיל. מתחממים כשהם שותים, וואה, אומרת, אשכחי רבל ברבוע לאליהו. רבל פגש את אליהו הנביא. אמר לי, מה האמת מכל השיטות? כמן חזיה אסתר ועבדה אחי. ומי צודק מכל הדעות, מכל ה-12 שיטות? אמר לו, ככולי הוא תנאי וככולי אמוראי. כל התשובות נכונות. זאת אומרת שאסתר עשתה את כל החשבונות האלה, הכל, ובכלל כל אלה ביחד היא הזמינה את המן. זה, תכף אנחנו נלמד חשבון אחד, שתיים מתוך חשבונות, תבינו איזה חוכמה יש פה. ומאלה אנחנו יכולים להבין כבר שאם הגמרא אומרת כאן שיש 12 חשבונות שהיא עשתה, זה משהו שהוא מעל גבול הטבע, זה נבואה. רק נביא, רק אדם במדרגה כזאת, ברוח הקודש, בעל נבואה, מסוגל לחשבן את כל החשבונות ביחד. בדרך כלל אדם חשבן חשבון אחד, אדם חכם חשבן שתיים, שלושה חשבונות חכם. לחשבן את כל החשבונות מצד עם ישראל, מצד הקדוש ברוך הוא, מצד אומות העולם, מצד המלך, מצד המן, מצד השרים, מצד... מכל הצדדים. זה חשבונות שרק אדם... נביא על רוח הקודש, אנחנו יודעים, כמו אומרת, מסכת מגילה, אף י' ד'. אסתר מנויה בין השבע נביאות. 48 נביאים ושבע נביאות עמדו להם ישראל, אחת מהם זה אסתר. אסתר את הנביא. ממתי הנבואה נכנסה לרוח של אסתר? בהתחלה יש הרגשה דווקא שהיא לא רצתה, וזה מרדכי שדחפה אותה כשהוא אמר מה? את חושבת שאת תיפטרי מגורלם של היהודים? ליהודים, אז לא, כן, להימלט בית המלך לכל היהודים. אם ישרת בחוץ לארץ. בא או בעבורה. כן. מה שאומרת הגמרא פה, זה ודאי בעבורה. כל הסוגי הסיפורים זה בעבורה, בעבור ארץ ישראל, אבל זה שיעור בפני עצמו, אולי נעסוק בהמשך. אז מתי? איך? מתי משערים? הנבואה, היא הייתה נביאה לפני, אבל יכול להיות שהסתלקה מן הנבואה בבית המלכות וזה, אבל פה, כנראה מתוך השלושה ימים של צום, שהיא עשתה לפני כל הדבר הזה, התעלות, כנראה הגיעה לה... אבל נביא, בכל מקרה נביא, זה לא בן אדם שהוא... במדרגה הזאת באופן תמידי, כאילו, הוא מקבל נבואה מתישהו, מדי פעם. נכון, אני רק הבאתי דוגמה לחוכמה, לרוח הקודש, שרוח הקודש תוספת דעת בלתי טבעית. זה לא משהו בינם מסוגל שחשבן כבר, זה כבר, יש כל כך הרבה חשבונות במציאות, כל דבר נוגע בכל דבר, בכל דבר. אז רוח הקודש מסוגלת לעשות את החשבון הזה. אבל הרב, היא הרגישה שזה רוח הקודש, או היא פשוט חשבה שככה זה טוב, ככה זה בסדר, ככה זה עוד יותר טוב? מסתבר שהיא גם חשבה את זה בראש, אבל זה אומר, המחשבה זה לא תוצר של החוכמה הפרטית שלה, אלא כמו ברוח הקודש, שאדם מבין ומכיר את זה, אבל זה תוצר של משהו שניתן בו איזה חוכמה תוספת דעת, שניתנת בו מלמעלה.
רוח הקודש תוספת דעת בלתי טבעית. זה הגדרה של מושג רוח הקודש אולי פשוט. כן, אבל אם אתה אומר שהיא יודעת, אז פשוט מקטין קצת את המעשה שלה. למה מקטין? היא קיבלה עכשיו פתרון מהקדוש ברוך הוא מעל איך לעשות, מה לעשות. אז היא תעשה את זה וזהו, כאילו. זה לא ש... פה אנחנו, מה שאנחנו אוהבים אצל אסתר זה הגבורה שלה, זה... היא מוכנה להקריב את עצמה לעם ישראל. באמת אומר שהיא קיבלה את ההנחיה מהקדוש ברוך הוא. לא, לא הנחיה, לא אמרתי שהיא קיבלה נבואה ואמרה, זה מה שהקדוש ברוך הוא אמר לי לעשות. לא התכוונתי לזה. התכוונתי להגיד שהיא נביאה במובן הזה של החוכמה, של רוח הקודש, שמפעמת בקרבה, לא קיבלה צו פה מלמעלה, אבל זה אני אומר, לעשות כל החשבונות האלה ביחד, לא יכול לי כי מי שיש בו רוח הקודש. טוב. אומר, בואו נתחיל דברי המהר"ל פה. המהר"ל לוקח מדרש של חז"ל, והמדרש הזה לוקח טעם אחד מהגמרא, שתי טעמים מהגמרא, ומסביר אותו, וכל זה הסביר רק לשתי טעמים, תראו לאן זה מגיע. אומר המהר"ל, לפסוק, בספר משלי כתוב כך, חוכמת נשים בנתה ביתה, טבחה טבחה, מסחה ינה, הפרחה שולחנה. פסוק הזה. זו אסתר המלכה. חוכמת נשים. מי זאת האישה הזאת שחכמה? אסתר. למה? בשעה שהגיע צער לישראל, התקינה סעודה לאחשוורוש והמן הרשע. תשמעו עכשיו את הביטויים של המדרש טוב. התקינה סעודה. סעודה. דבר ראשון. דבר שני, ושיקרתו ביין ביותר. זה לא רק סעודה, זה סעודה עם הרבה יין. וסבר היה המן בעצמו שחלקה לו כבוד. והוא לא ידע שפרסה לו מצודה. נתנו לו כבוד, אבל זה היה פיתיון, הכבוד הזה. מלכוד אפילו, לא? מלכוד, זה מצודה, זה פיתיון, זה... מה זה מצודה? אתם יודעים שאופות אתה שם להם כאילו, זה הדג אתה שם לו, זה... הוא בא לתוך ה... הוא בא כאילו לאכול, אבל הוא בעצם נאכל. זה מצודה. שמתוך ששקרה אותו יין, קנתה ומתה לעולם. אף ערכה שולחנה, בעולם הזה, בעולם הבא. אני? איזה שם טוב קנתה לעצמה, איזה שם טוב קנתה לעצמה, שכל המועדים עתידים להיבטל, וימי הפורים לא בטלים לעולם, שנאמר ולא יעבור. רבי אליעזר אומר, אף יום הכיפורים לא ייבטל, שנאמר, והייתה זאת לכם לחוקת עולם. פורים ויום הכיפורים. אומר המדרש, אומר המהר"ל. יש מפרשים שמה שאמר כל המועדים עתידים להיות בטלים, היינו על ידי גזירת שמד. שיגזרו שלא יקיימו את כל המועדים. אבל פורים ויום הכיפורים לא נתבטל לגזירת שמד. על ידי, עליהם לא תהיה גזירה. וזה הבטחה בלבד לישראל. אין לזה טעם כלל למה כל המועדים בטלים על ידי שמד ואלו שניים אין בטלים. המהר"ל אומר, אם זה הפירוש, אני לא מבין מה... למה זה נכון? למה שהגויים, כשהם גוזרים שמד, הם יגידו, אסור לכם לעשות כל החגים, אבל את פורים ויום כיפור תעשו. היגיון. לכן אומר, אני לא מבין שזה לא הכוונה. אז מה כן הכוונה? עכשיו הוא פותח בעצם להסביר לנו שהמדרש הזה אומר, אבל המדרש הזה בא לפרש מדרגת פורים. עניין המדרש הזה זה לפרש את המדרגה של היום הזה של פורים. ואמר, כי אסתר שהייתה נביאה, או שהוא מסרת מגילה, בחוכמתה בנתה בית ישראל. על ידי שזימנה את המן, ובזה בנתה את בית ישראל. וזה כמו שאמר מסרת מגילה, שלכך זימנה אסתר את המן, שנאמר, אם רעב שונאך, אכילהו לחם. זה רבי יהושע. אם רעב שונאך, אכילהו לחם. כי גחלים אתה חוטא על ראשו. מה הביאור בדברי רבי יהושע? אם רעב, האכילהו לחם, כי גחלים אתה חוטא על ראשו. מה המשמעות של הדברים האלה? מה הר"ל מסביר לנו ככה? מה זה חוטא? חוטא, לחטות כמו מחטא. לשים. מה? גחלים? גחלים. גחלים, כלומר לשרוף לו את הראש. לשרוף למישהו את הראש זה לאבד אותו. נכון? אז כי גחלים אתה חוטא על ראשו. פירוש זה. מה הר"ל מסביר את דברי רבי יהושע? בואו תקשיבו, תיכנס קצת פה לעניין. הרב, לא הבנתי מה השאלה ומה הוא עונה. למה היא עשתה את זה? למה אסתר עשתה את זה? איך, מה אתה אומר?
לא, לא הבנתי השאלה של המהר"ל ועל מה הוא עונה. מה, יש מפרשים כאילו? כן. לא, הוא רק הביא שיש מפרשים, שמה הכוונה שפורים לא יבטל, הכוונה שלא היה עליו גזירת שמד. הוא אומר, אני לא מבין, זה לא הגיון, זה לא... מה ההיגיון שרק על זה לא יהיה גזירת שמד? אוקיי. אז מה כן? עוד לא הסביר. עכשיו הוא פותח במהלך להסביר את העניין. ההמשך הוא הסביר. הוא אומר שהמדרש בא לברר את מדרגת פורים, הוא אומר שאסתר הייתה נביאה, והוא אומר שהסיבה שהיא זימנה את המן, זה כמו שאומר רבי יהושע, אם רעב ושונאך אכילה לחם, יחנים את אחותי על ראש. פירוש זה. או נתעכב קצת מסביב הפירוש הזה ברשותכם. כאשר שונא שלך, הוא מקבל ממך, וזה כאשר אתה נותן לו לחם, והוא חפץ לקבל ממך, ודבר זה הוא נמסר לידך. שכל שהוא מקבל, שכל שהוא מקבל מאחד, בזה הוא נמסר בידו, והוא תחת רשותו. ובזה השפילה את המן, ועלו ישראל על השונא שלהם הוא הרשע המן. ובזה גחלים אתה חוטא על ראשו, כי היה נותן עצמו אל ההיעדר מעיקר שלו, וזה נקרא ראשו, ובזה קנתה אסתר את ישראל, לדבר זה עוד יתפעם. אמר על מסבירם. בואו נעשה את זה לאט לאט. שונא, שונא של מישהו, אם המהר"ל טוען שאם שונא שלך מקבל ממך, אם הוא הופך להיות מקבל ממך, אז אתה נותן לו לחם למשל, והוא לא רק מקבל, אלא גם חפץ לקבל. כבר מדרגה יותר גדולה. הוא לא רק פיזית הוא מקבל, אלא הוא יוצר רצון לקבל. במילים אחרות הוא יוצר תלות מסוימת. הוא חייב אותך. במצב כזה, שהוא חפץ לקבל, הוא נמסר לידו של המקבל. למה? הוא אמר על אמר כלל, כל שהוא מקבל מאחד, בזה הוא נמסר בידו. כשבן אדם, בעמדה של קבלה, הוא מסור. אם למשל, הבוס, הוא מפרנס אותו, הוא בידיים שלו. במידה כזו או אחרת, אז יכול להיות במידה רבה, יכול להיות במידה מועטה, אבל... הוא בידיים שלו. אם בן אדם חי ממישהו, הוא מאכיל אותו, אז יש לו, איך אומר המשפט הידוע, בעל המאה הוא בעל הדעה. אבל זה לא אותו כן. דבר אם אתה שונא הבן אדם. הבוס שלך, לא כל כך, אתה ביד שלו, אוקיי, בסדר. אבל שונא פחות, אתה אומר. כן. בדיוק, המהר"ל בא להגיד פה את הריבותא, את החידוש. בכל אדם שמקבל מאדם אחר, פשוט שהוא הופך להיות כפוף אליו, ו... כל הזמן הוא מנסה לרצות אותו, אפילו בשונא, זה היה חידוש אמר עליו, אפילו באדם שהוא שונא, אם אתה יוצר מצב שהשונא מקבל, אני לא מדבר עכשיו על הכסף הקטרי או משהו, אם אתה עובד השונא הוא מקבל, ממך הוא תלוי, אז הוא מסור אליך קצת. הוא הופך להיות תלותי, הוא תלוי בזה, הוא... חשבה שמעברים לעזה. כן, במידה מסוימת כן. במידה מסוימת, כן. עומד לישיבה, כן? כל מיני דברים, כן. סוג של שוחד כזה? שוחד הוא גם עושה את הדבר הזה. מה זה שוחד? קיבלתי, אז עכשיו הלב שלי איתך. נכון? מה זה שוחד? הדיין, השופט, קיבל כאילו טובה, אז עכשיו הוא חייב לטעות לצד הזה. מה, הוא חייב? הוא לא, הוא שופט לפי האמת. הוא כבר קנוי לו. הוא כבר מושל בו במידה מסוימת. כולנו אנחנו מקבלים מאנשים ונותנים לאנשים. אז מה, אנחנו תלויים אחד לשני, ואם זה צריך להיזהר מזה? תראה, אם אדם מקבל מתנה לחתונה, ונותן גם חזרה אחת בחתונה עוד פעם מתנה, אז הוא לא אופן מקבל, כי זה הכל, זה מסחרה. זה הכל זה. אתם יודעים, בטור באבן העזר, הוא דן שם לגבי מתנות בחתונות. יש צד להגיד שזה כאילו חיוב, כאילו, זה לא, זה אם הוא שילם לך, אתה צריך להחזיר לו. זה כמו הלוואה כזאת. ככה אנשים עושים פעם חתונות. אתה מחתן את הילד שלך, אז אני עוזר לך, אחר כך אתה מחתן את הילד שלי, אתה תעזור לי. זה כזה... היום זה גם מידה מסוימת, לא יודע עד כמה זה, מה? כן, זה סוג של כזה... נגיד, פחות במשפחה זה ככה. ואנשים רחוקים פחות, אבל נגיד במשפחה, הוא נתן לך 500 שקל, מה, אתה לא תחזיר לו? אז זה... עוד אנשים רושמים שזה כאילו, זה כמו הלוואה כזאת. זה מסחרה, זה לא מתנה באמת. אתה עוזר לך כשאני צריך. זה לא מתנה. המצב שאדם הוא... כן, סוג של מתנה. שאדם הוא נותן, הוא נותן, הוא נותן, אז השני מפתח תלות. ככל שאתה יותר נותן, ככל שאתה יותר יוצר בקרבו את הרצון לקבל, ככה הוא יותר מפתח תלות
והוא הופך להיות מסור בידיך. עכשיו, בואו נעזוב שנייה את העולם הכספי. בואו נעבור לעולם הנפשי, הרוחני, שם הדברים הרבה יותר חזקים. אדם שרגיל לקבל מחמאות ממישהו, מחמאה, פרגון, זה סוג של מסירה. אתה כל כך מצפה ממנו לפרגון, למחמאה, אז אתה בידו, אתה מסור בידו, אתה תלוי בו. אתה מנסה למצוא חן בעיניו, אתה רוצה... אבל זה תלוי, סליחה, זה תלוי מהפרגון ומהמחמאה גם, מכוונת המחמאה, ומי מפזר את המחמאה הזה. אפילו אם בלי... אם זה סתם מחמאה לשם אינטרס, ואתה יודע... אפילו מחמאה שלא לשם... כן, אתה אומר שאם זה מחמאה לשם אינטרס, אתה יודע שזה ככה, אז אתה לא זה. אני מדבר לא על... כשאדם לא שם לב שזה לשם אינטרס, או גם כשהוא שם לב, אבל הוא זקוק לזה. הוא זקוק לזה. יש מצב כזה שבן אדם כל כך, כל כך מושפע, תכף נדבר על זה, ממה שאומרים עליו, שזה הופך להיות תלותי. הוא חייב שיגידו לו בוקר, איזה יפה התלבשת, איזה מוצלח אתה, איזה טוב אתה. אז אם לא אמרו לו את זה, הוא נשבר ליבו בקרבו, הבן אדם מתרסק. אז אני רוצה דרך הדבר הזה, כמה מילים, לדבר קצת על העניין הזה של ההימסרות, תלותיות, הקבלה, להיות בעמדה של מקבל. תראו, המאפיינים של העמדה הזאת, יש כמה מאפיינים לעמדה הזאת של התלותיות ושל הקבלה. מאפיין אחד, העיסוק בחיצוניות. כשאדם עוסק בחיצוניות, כל הזמן הוא מחפש שאנשים ייתנו לזה פידבק, שיגידו לו על זה. כשאדם עוסק בפנימיות, אז כאילו פחות אכפת למה אומרים, הוא עושה את הוא עושה כי יש לו מנוע פנימי. למה הוא עושה את הדברים? הוא לא צריך אישרורים כל הזמן מבחוץ. הוא לא עושה את הדברים בשביל להראות אותם, אלא עושה את הדברים כי זה נכון, כי זה אמת. חשברוש, בוא ניקח אותו. מה החשברוש עושה? חשברוש עושה משתה. למה? למה הוא עושה משתה כזה גדול? להראות. מה להראות? את אושרו ואת, איך כתוב שמה? את גודל תפארתו. את גודל, את עיקר תפארת גדולתו, אחר כך. להראות את העמים והשרים אתיופיה. אתה מלך, אתה חזק, למה צריך להראות את זה? לא. אחשוורוש הוא לא מלך. אם לא רואים שהוא מלך, הוא לא מלך. בעיניים של עצמו. למלוך, זה למלוך. זה להוביל. פה אתה מובל. אם לא רואים, אם לא הראיתי, אם לא עשיתי כלפי חוץ, אז לא. אם אני לא יראה שהמלכה היא הכי יפה, אז לא ידעו את זה. זה הכל להראות את העמים ועשה. כשבן אדם בעמדה כזאת, בעמדה נפשית כזאת, מה זה גורם לו? זה גורם לו מצב... תיאבון עוצמה. זה גורם לו שהוא יהיה מאוד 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 פגיע. מאוד פגיע. למה? שימו. אם בן אדם תלוי לחלוטין להראות, להחצין, הוא הופך את אדם מאוד פגיע. כי אם לא נותנים לו את זה, אם פוגעים לו בזה, אז מה קורה? היקצוף המלך והחמתו בערה בו. היקצוף, בסדר, היא לא עשתה את מה שהוא ביקש, אז היקצוף. מה זה וחמתו בערה בו? חמתו בערה בו זה אומר, בן אדם שאתה לא עושה את רצונו, הוא קוצף, בסדר? כל אדם הוא קוצף. אבל חמתו בערה בו זה אומר, היא לא רק לא עשתה מה שאמרתי, היא פגעה בכבוד שלי. אצל אחשוורוש, שהכל זה יחצנה ולהראות, לפגוע בכבוד, זה בוער בו. זה... הוא משתגע, הוא מתפוצץ. הוא לא יכול. כי הוא הופך את אדם מאוד פגיע. כשבן אדם יש לו פנימיות, יש לו מגמה, אז עשו משהו שלא כרצונו. לא נעים. בסדר. הכל בסדר. לא... אם עשו משהו שלא כרצונו, זהו. אין כלום. הכל... זה לא המציאות. נכון? המציאות היא לא ברמה כזאת. שבן אדם משתגע ברמה טוטלית מוחלטת כזאת. אז זה העיסוק בלהיראות. דבר שני, א' הוא עיסוק בלהיראות, דבר שני הוא פגיע. עכשיו, מי שהוא נמצא בתוך העולם הפנימי, הוא האדם הכי לא פגיע.
קחו למשל את אחיתופל. אחיתופל היה יועץ של דוד המלך. היה יועץ. כתוב מסופר בנביא שכשאחיתופל פעם אחת לא נתקיימה עצתו, כשהוא יעץ לאבשלום, מה הוא עושה? ויצב לביתו ויחנק. הוא משאיר צבא ותולה את עצמו. מה? פעם אחת לא הקשיבו, פעם אחת לא הקשיבו לבן אדם, זהו, מתאבד. כי אם הבן אדם חי את המוניטין, כשנפל לו המוניטין, אין לו חיים יותר, שלום. גמרא מספרת, מסכת ברכות, פרק תשיעי, מה אומרת? נדבר. אומרת כך, איי, מה הולך פה? מלבל להם פה, זה מי למדה לתקופת ששמחי? אני צריך עם ג'ימי. תראה, יש שם אולי... זה קופץ פה מלמד, מלמד דלת ממשיך. לא, זה לא במוחד. זה חבוד כזה. שני אחת בעמוד 128. אני אגיד בעל פה אם לא. כן, עמוד 128. אתה רומז שבעצם להיות פגיע זה דבר קצת פסול. גרוע מאוד. אדם פגיע זה במהות שלו. הנה, שכוח. תראו מה הגמרא אומרת על אחיתופל. הגמרא אומרת, כל שנותיו של דוד לא ראה חלום טוב. כל שנותיו של אחיתופל לא ראה חלום רע. הרב אומר ככה, ההנהגה שמעידה על האיש, שימצא גם כן לנפשו מידת המשפט על כל דבר אשר זה שלא קשורה. זאת אומרת, אם הוא עושה מה שלא קשורה, בסדר. אמרו לו, זה טעות, זה לא בסדר מה שאמרת, בסדר, מכיל את זה. ממילא יען ותן משפל ברך, כי יודע, כי לא ניקם, יש גיאה ומכשול. הוא יודע שיכול לטעות. הכל בסדר, וגם יכול שיהיה לו טעויות, מקבל את זה בסבר פנים יפות. כשדוד המלך חוטף כללות, כללה נמרצת משמעי בן גרה, אומר לו, צא, צא איש אדמים. יואב אומר לדוד, אני אוריד לו את הראש מהמקום, דוד אומר לו, אל תיגע בו. למה? השם אמר לו כלל. דוד, הוא סבל, כי היה מגיע לו, כי היה מגיע לו, מצידו, אבל מצד דוד, לא מפריע לו. אז כלל, אז מה? הוא אומר לו, השם אמר לו כלל, אם אני מבוזה עכשיו, כנראה שזה מה שאני צריך להיות. אני צריך להיות מבוזה, זה מגיע לי מלמעלה. לעומת זאת, ההפך מזה זה אחיתופל. דוד זה אדם שמסוגל להבין שיש לו חסרונות, והוא צריך לתקן אותם. יש לו על מה לקבל כללה. ואם יש כללה, סימן שהשם אמר לו, כלל. אצל אחיתופל, כל כך גברה עליו אהבת כבודו, עד שבירותו שלא נעשתה עצתו, איבד עצמו לדעת. זה סימן, הרב אומר. עוט בנפשו לא נכנס מעולם רעיון שיש בו איזה פחיתות. הוא אף פעם לא העלה על דעתו שיש לו איזה חיסרון מסוים שבגללו, אולי פעם אחת לא הקשיבו לו, מה יש? לא יכול להיות. שרואי על כל פנים שלא להקפיד על מניעת כבודו לעתים. ואולי תהיה זו מרדות להטיב דרכיו. ואם אדם חוטף כפה מאיזה משהו, טוב, כנראה אני צריך לקבל את זה, לא מגיע לי קצת על משהו, משהו. בן אדם שבתודעה שלו הוא מושלם, בן אדם כזה, אם לא מקבלים אותו, אז אין לו טעם לחיים כבר, זהו, הוא קופץ, קופץ מקומה שביעית. אומר, זה הכוונה שחזל, שאחיתופל לא ראה מעולם חלום רע. אין מראים על האדם אלא מהירורי ליבו. כשאדם מערר במשהו, חושב שיש לו איזה חסרונות, אז מראים לו גם דברים רעים. הבעיה שבחיים לא דמיין לעצמו שיש לו איזה בעיה, אף פעם אין לו חלומות רעים. כל החלומות שלו זה הכל דבש, סוכר. זה מצב מאוד גרוע, הגמרא אומרת. כשבן אדם במצב כזה. איש כזה לא ראה חלום רע מעודו, עד אשר לחדו עוונותיו. זה בעצם לחיות במידה מסוימת בעולם מאוד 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 דמיוני. עולם כזה, סעיף מג, עולם כזה שהוא כאילו חי בסרט. הוא חושב שהוא שלם, שהוא מושלם, אבל מה לעשות שהוא לא באמת מושלם? מה לעשות? אדם הוא לא כזה. יש אנשים כאלה, צערנו. אסור להגיד שלא מגיע לי?
כאילו, אני מקבל משהו ולחשוב שזה לא מגיע לי. לא פייר, זה לא פייר. זה לא פייר. זה לא הוגן. יכול להיות אולי בין אדם לחברו, יכול להיות דבר כזה. ואני קורא משהו לזה, מה, הקדוש ברוך הוא פספס איתך כאילו? הלכתי ברחוב ונפלה עליי ציפור. בין אדם לחברו? כאילו, אומר, בחשבון שבין אדם לחברו. אני אומר, בחשבון שבין אדם למקום, יכול להיות שהוא עשה לי משהו לא כהוגן, בין אדם לחברו. יכול להיות שבין אדם עשה לי משהו לא כהוגן. זה בחשבון איתו. אבל בחשבון מלמעלה, אם הוא עשה לי, אני אומר, זה בחשבון, אני מחלק את זה חשבונות, לא מול מי. איך? חשוד הוא בעיניך, אני אעשה לכם ברכות. שמה? מהרבבות חוויית יין. כן, כן, עם חוויית יין, אני חשיד כול שבריחו בזה. כן? אתה אומר שזה מה שאתה נתכוון כאילו בן אדם חברו. כן, אני התכוונתי בחשבון, שכאילו, אין דבר שקורה לבן אדם סתם. אם קיבלת את הקפה, כנראה שהיית צריך לחטוף אותה. למה? לא תמיד אנחנו יודעים למה, אבל אתה אומר, תשמע, יש לי חסרונות, יש לי טעויות, יש לי שגיאות. לא במצב כזה שבן אדם אין. תחשבו מה זה, אני לא רוצה להגיד, בסדר, היה לא מזמן, היה מישהו כזה, שנפל לו הרייטינג בטלוויזיה, בן אדם מתאבד. שנפל מה? הרייטינג נפל לו, בן אדם מתאבד. התאבד. אתה אומר, מה, אין לך כאילו תוכן לחיים, רק אם אתה ברייטינג אתה חי, אם אין לך רייטינג אתה מת. זה בן אדם שחי, הוא חי ברייטינג, שם הוא חי. הוא לא מכיר חוץ מזה שום דבר, זה פשוט לא להאמין. אני אומר, אתם רואים, אדם כזה שמושפע מהחיצוניות הוא מאוד מאוד, תגובות שלו מאוד מאוד קיצוניות. מה אמן? גם כן אמן אותו דבר. יש לו את כל הכבוד שבעולם, רק מרדכי לא משתחווה. כל זה איננו שווה לי. בוא תרגע, הכל אתה, מצב לך טוב מאוד. רק אחד לא שווה כלום. כי שוב, זה פוגע לי בכבוד, וכאילו אם הוא לא, אז אין כלום. אבל לאמן זה עוד יותר עמוק, כי הייתה לו תקינה, שנאה עמוקה גם כלפי היהודים. נכון, נכון. ומרדכי ידע זאת. נכון, אתה יכול להגיד, אני מודבן על היהודים. אבל פה הוא אומר, הכל לא שווה לי כלום. אני סחפת כאילו עם האמירה, בסדר. אתה צריך גם לטפל ביהודים, טפל. לפי שתתך. אבל להגיד שום דבר לא שווה כלום בלי זה? זה מראה על האפסות הפנימית, על ה... אז זה דבר שני שמאפיין את החוסר... ודע, גם, הדבר השלישי זה, אדם שהוא חי בחוץ, הוא כל הזמן עוסק בהשוואות חיצוניות, לא במהות. בדרך אגב, לעשות כאן משהו. גם ושתי המלכה סתם משתי נשים. מה זה גם? אחשוורוש עושה מסתיים גברים, אז גם אני אעשה לאנשים. להשוואה חיצונית. מי אמר? אולי אנשים לא רוצות משתה, זה לא טוב להם. גם, לא, היא חייבת לו, יש שוויון, השוויון הוא חיצוני. ואנחנו יודעים, ביהדות, שהשוויון הוא במטרה, לא בדרכים. במטרה כולם שווים. כל אחד עושה את התפקיד שלו. זה לא, כולם צריכים להיות אותו דבר. זה שוויון חיצוני כאילו. אם אתה בסיירת מטכ"ל, גם אני צריך להיות. אתה בסדר מתקל, אני באפסנאות. למה? כי כל אחד יש במחנה, הוא משל דקלו, כל אחד זה בכישרון, במקום שלו. כשהעיסוק הוא חיצוני, אז תמיד זה הכל השוואתי, כאילו. רגע, הגברים עשו משתה, אז גם אנשים צריכות לעשות. למה? כי שוב, עוסקים בחוץ. בחיצוניות, וגם בשתי, גם... דבר אחרון, מאפיין אחרון של הסוגיה הזאת, של אדם שהוא תלותי זה, הניסיון שבן אדם למצוא חן כל הזמן בעיני אחרים, הוא יוצר אותו להיות בן אדם הפכפך. זיקית. הפכפך, הוא כל הזמן משנה זה. חז"ל אומרים, פה מלך הפכפכן היה. למה? הרג אשתו מפני אוהבו, והרג אוהבו מפני אשתו. אתה מסתכל, אתה רואה את המגילה, ואתה מסתכל על אחשוורוש, אתה אומר כאילו, מה נסגר עם הבן אדם? הוא מתהפך על היהודים, רק הוא מתהפך על הגויים, רק ככה זה בן אדם שמחפש לרצות כל הזמן, הוא כל הזמן עסוק בדבר אחד, בלרצות, פעם אחת הוא הכי לפה, פעם השנייה הוא הכי לפה, אין לו שום עקביות, הוא הפכפך, זה חשברוש. והנה, הוא הורג את אשתו בגלל האמן, הוא אבו, ואחר כך את אמן בגלל אשתו. מה נזכר עם הבן אדם? אין לו שום...
שום יציבות, שום קביעות, שום דעה. לעומת אדם שחי בפנים. אדם שחי בפנים, הוא עושה את האמת. יגידו, לא יגידו, הוא עקבי. יוסף הצדיק. והיא כדברה אליו יום יום. לא מזיז. לא מזיז, עקבי. יום אחרי יום אחרי יום. שום דבר לא זז. למה? כשבן אדם חי בפנים את איך אעשה הרעה הגדולה הזאת וחטאתי לאלוהים, כשאדם חי במקום הזה, שום דבר לא מזיז אותו. זה מה שמלווה אותו בפנים. ולא, הבוקר אני נראה ככה, והבוקר אחרי מחרת אני אחרת, בבוקר השלישי. עקביות בדרך, יציבות, שיטה. לא בן אדם שמתהפך לך, הופ, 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 הופ. כל שנייה עושה להטות חדש. כן. זה המציאות של מלך הפכפכן היה, כמו שהגמרא אומרת כאן, על, על החשבראש. והיציבות, כל שלושת הדברים האלה, שלושת העניינים, כל העניינים האלה אנחנו מוצאים באסתר. אסתר, כשמה כן היא, שייכת לעולם של האסתר, של הפנימיות. היא לא מחפשת את הרייטינג, היא אומרת למלך בשם מרדכי. כל דבר שהיא אומרת שם, בשם מרדכי. אבל את, בואי, תקבלי את, תקבלי את האחוזים. לא, לא אני, אני לא כלום, אני רק, זה הוא אמר. הוא לא לקחת את, את, את האחוזים אליה. היא לא מגלה את, אין אסתר מגלת את המוות מולדתה, למרות שכתוב בחזל שביזו אותה על זה, אמרו שהיא מאומה פחותה וזה, לא מזיז לה. ביזיונות, לא מזיז לה דיבורים, יגידו, לא יגידו, לא מעניין, לא מפחיד. הרב, איך אומרים שמישהו מוצלח? הורים של חשבראש, מבחינה חיצונית, הוא מוצלח. הוא נשאר מלך כל החיים שלו, ובסוף בחר בטוב. איך אפשר להגיד שהוא מוצלח והוא לא? מוצלח הוא... זה מבפנים. בן אדם הוא סמרטוט רצפה, שהם סוחבים אותו לאן שרוצים. איזה הצלחה יש פה? הוא, בסיפור כאן, הוא סמרטוט בכל הסיפור של המגילה. זה משהו. משכו אותו לפה, משכו אותו לשם. זה מלך זה? מלך זה בן אדם שמתווה מדיניות, מנהיג, דוחף את כולם אחריו, לא נסחף אחרי אשתו, נסחף אחרי אוהבו, אחרי אשתו. הוא כלום. הוא באמת בסיפור הזה שום דבר. הוא סתם, הוא בובה. הוא בובה. המציאות שבן אדם הוא הופך להיות תלותי נפשית, אז אמרו לו מילה לו במקום, חרב עליו עולמו. אדם רציני, בן אדם עמוק, בן אדם פנימי, אז אמרו לו מילה, אז בסדר. הכל בסדר, הוא ממשיך קדימה, דבק באמת שלו, ביציבות, זה אסתר, היא שייכת לעולם של הנסתר, של הפנימיות, היא לא משנה דברים, היא לא... רואים, איך רואים את זה, סליחה, כשהיא מגיעה לבית הצלמים, ונסתלקה מן השכינה, היא לא אומרת, נשברת, היא מתפללת. זאת אומרת, אם הסתלקה השכינה, כנראה שצריכה לתקן משהו. בהתחלה קראו כלב, אחר כך קראו אריה, כל מה שכתוב בגמרא, שהיא שינתה את היחס שלה לחשבראש, התפללה, היא עוסקת בתיקון פנימי. אדם כזה זה אדם שהוא חי בפנים, הוא עקבי, הוא יציב, הוא לא מתפעל מכל דברים שקורים אשכם וערב. כן, סליחה. מה ההבדל בין הפכפכן לשעושה פשרות? כאילו, אפשר להסתכל גם שעושה פשרה איתו, פשרה איתו... אני חושב שיש הבדל מהותי בין הפכפכן לפשרה. פשרה זה לפעמים אומנות המציאות, כאילו. מצד האמת, הוא לגמרי נשאר בדעתו. במציאות הוא היה צריך להתפשר כדי להצליח לעשות משהו. זה פשרה. הפכפכן זה בן אדם שמתהפך. זה לא התפשר. הוא היה יום אחד הכי אוהב אותו, יום שני הכי אוהב אותו, יום שני זה... הוא משנה את עצמו כל הזמן, כי הוא הכל לפי כולה. המהר"ל אומר כאן, אסתר, בגאונות שלה, מה היא עושה? היא מזמינה את המן לסעודה. מה זה אומר להזמין את המן לסעודה? זה אומר כך, בוא, אני אתן לך. מה אני אתן לך? המן קיבל בסעודה הזאת אוכל? יש לו אוכל בבית. הוא קיבל כבוד, הוא קיבל הכשבה. אף לא הזמינה אסתר המלכה, כי היא מותי. ואף למחר אני קראו לה עם המלך. תלהב על עצמו. זה בדיוק מה שהיא חיפשה. להכיל אותו, להכיל אותו. במה? בכבוד הזה, ביחס הזה, בזה. כשהיא יצרה אותו להיות בעמדה של מקבל, הוא בידיים שלה. ועכשיו היא מושלת בו, היא משחקת עכשיו בחוטים. עכשיו היא תחפש את האפשרות להפיל אותו בתיק. תתת אותה מכה האחרונה. אבל עכשיו זה הוא כבר, איך רואים את זה? כשהיא אומרת, המן הרע הזה, המן היה יכול להגיד, יהודיה, הם זה, צריך להשמיד גם...
במקום זה, מה הוא עושה? האמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. הוא עושה את הדבר הכי גרוע שיכול להיות. זה המלך נכנס, אגם נכבוש את המלכה, אם היא בבית, נתלות אותו. היא יצרה את החבל הזה שבעצם יצר אותו תלותי, ואז ברגע שהיא הפתיעה אותו, אז הוא נפל אליה. זה היה מתבקש. כי היא הכינה את המצודה, כמו שאומרים, טיק, שמה לו את הקרס בתוך הפה, וופ, הפילה אותו. על המיטה. אולי מה שחזל אומרים, שגבריאל דחף אותו על המיטה. הכוונה גבריאל. מי שנתן איזה מרפק מאחורה, העיף אותו. הכוונה, הכוחות של המחשבות, שיצירת המציאות הנפשית הזאת, זה שהיא קלעה אותה בתוך, קלעה אותו בתוכה, דחפה אותו על המיטה. לא היה לו ברירה אחרת, אלא ליפול על המיטה. וזה מה שקרה, וזה מה שהפיל אותו. וזה, כשנשבו לדוד, לא, בן אדם שעושה פשרות, בן אדם שהפכפך, בן אדם שעושה פשרות, אז הוא פועל על המציאות. למרות שהוא עושה פשרות, עדיין יש לו אמירה במציאות. יש לו עמדה, והדברים פועלים במציאות איך שהוא. עמדה, בדיוק, זה הנקודה. אדם שהוא הפכפך, אז אין לו עמדה. הוא לא פועל על המציאות, המציאות פועלת עליו. כן, זה ההבדל. יש לו עמדה או שאין לו עמדה? זה מה שהתכוונתי להגיד מבחינה מעשית, הפשרה. יש לו עמדה, אבל מבחינה מעשית הוא פרגמטי. יש מצב, כן? בשביל גוי, מה אכפת לו יהודים? אם אפשר להגיד שבשבילו זה פשרה, זה לא עמדה, לא אכפת לו, כאילו אין לו חיוב לחשוב. חזאים מלמדים אותנו, הכסף נתון לך והעם לעשות בו כתוב בעיניך, שמשל התל והחריץ, שהיה חשברוש שמח בכל הדבר הזה. כמו שאנחנו רואים מתחת לפני השטח במגילה, שהחשברוש הוא מנסה להחליף את בית המקדש. הוא מנסה ליצור מצג כזה, כאילו נגמר המלכות של עם ישראל, עכשיו יש את המלכות שלי. אז איך פתאום הוא יתאפר שוב פעם? כמה סמרטוט, זה מה שהוא היה. סמרטוט בינם חסר עמוד שדרה, חסר יכולת לעמוד מול דברים ולהגיד אותם, כלום, הוא פשוט נסחף לפה, נסחף לשם, הפכפכן. זה מה שהוא היה. אבל לא כל חז"ל מסכים על זה שהוא היה סמרטוט חשברוש. יש גם חכמים אחרים שדווקא אמרו שהוא היה אסטרטג מבריק. מלק חכם, מלק טיפש. אומר את זה. טיפש וחכם, אתה מתכוון. המחלוקת הזאת היא, אני אומר גם על הצד שהוא חכם. חכם זה בשכל, כלומר, אסטרטג. אבל גם האסטרטג הכי גדול שיכול להיות, מוכרות סמרטוט מבחינה נפשית. מה שאני מתכוון סמרטוט, אני מתכוון מבחינה נפשית, סוחבים אותו לאן שרוצים. חוכמה, יכול להיות שיש לו חוכמה וזה. אבל מבחינה נפשית, אתה רואה שהוא לפה, לפה. מי שקורא את המגילה זה מאוד צורם לו, כאילו. אתה המלך, כאילו. יום אחד חוטף עצבים על זה, מורג את המלכה, יום אחר מגדיל את המן, יום שלישי מחטיף להמן, יום שזה. הכל פה, כאילו, מה זה? לכן להפך, אתה יכול להיות מאוד יציב פנימית, אבל אסטרטגי גרוע. נכון. כן, אני מדבר פה על העמדה הנפשית. העמדה הנפשית של אסתר, שהיא עמדה שייכת. אז אם מתוך העמדה שלה, מתוך העמדה הפנימית שלה, זו החוכמה הגדולה, חוכמה של האדם הפנימי, חוכמה של האדם הקדוש, הצדיק, הטהור, להבחין במציאות ולראות איך היא בונה לו את הכלוב, איך היא בונה לו את המלכודת, את ה... זה, אם רעב שונאך, אכילה הוא לחם, רעב הוא רוצה לקבל, תן לו. למה? כי כשאתה נותן לו, אתה חוטא גחלים על ראשו. כאילו הפוך. מה, נתתי לו, אז מה, בזה אני הורג אותו? כן. יצרת אותו תלותי, ביטלת אותו. ביטלת את ההתנגדות שלו. סוגריים. זאת הסיבה, אתם יודעים שאחת הסיבות, אחת כסף מנוצרים. זה שוחד אדיר, תדעו לכם, אתם יודעים מה זה. זה הרבה מאוד כסף. כסף שלפעמים צריך אותו. זוכר שבגוש היה מחלקת ביטחון, הנוצרים וידידי ישראל או משהו כזה, נדעים דיפנדר נגד ירי. זה עולה הרבה מאוד כסף, לא נתת תקציב לזה, וזה מאוד חשוב להם. אבל כשאתה מקבל כסף, אתה מסור. במידה מסוימת, נפשית. אתה כבר בעמדה של מקבל, אז אתה בעדיים שלהם. זה הדבר, כשאתה מקבל ממישהו משהו, תקציב וזה, אתה בעדיים שלו. במידה מסוימת. הם עושים את זה מתוך אהבה, מתוך ציונות אמיתית. הנוצרים אוהבי ישראל. הם יותר אוהבי ישראל מהיהודים מארצות הברית. הם עושים את זה מתוך אינטרס חד משמעי פשוט. לנצר את עם ישראל חזר. זה המשמעות. בשביל זה הם לא תורמים רק מאיזה... אם הם היו חושבים שיהודים זה העם הנבחר, הם כבר לא היו נוצרים.
מה זה נוצרים אוהבי ישראל? חתרת לסתרי. באמת, כל נוצרי שיש לו טיפה הגינות מחשבתית, הוא מזמן לא היה נוצרי. אחרי שעם ישראל חזר לארץ. זה סתם להטוטים. הם רוצים לנצר את עם ישראל, הם אומרים, זה. הם אומרים, בוא, שכולם יחזרו, ואז כולם יתנצרו. זה התיאולוגיה שלהם. כן? צריך מאוד מאוד להיזהר מזה. כשאתה מקבל ממישהו, תקציב ממישהו, צריך לדעת. אמר, רק אם אתה מקבל תקציב, זה אומר שאתה מישהו הבא מלווה מדי מסוימת. לכללים שלו, לחוקים שלו, אם לא, הוא יפסיק לך את התקציב. זה לא משנה אם פה אמן לא ידע שאסתר היא אסונה שלי. בדיוק. הוא לא יודע את זה. כן, הקל וחומר, אם הוא יודע... אם אני יודע שזה אסונה שלי, הוא רוצה לתת לי לכם, אני אקח את זה, זהו. אני יודע, אני אמיתי. הוא פועל כמו היהודים האמיתים. תמיד לאורך כל ההיסטוריה היהודים לקחו. בסדר, מה שאתה נותן אני לוקח. אבל אחרי זה אתה רוצה שאני אתנצר, אתה יכול לחלום. עד להודעה חדשה, אני אף פעם לא נכון, זה לא נכון. אבל ככה היהודים פעלו, כל ההיסטוריה. מה פתאום? זה לא נכון. המציאות היא שכשאדם מקבל, גם אם זה שונא שלו, זה מטשטש את ההתנגדות. אפילו אם אתה לא הופך להיות כמותו, לא, וחייב להיות בצורה כזאת. אבל זה מחליש מאוד את ההתנגדות, אתה הופך להיות כאילו... אתה מרגיש שנעימו. אתה רואה להבדיל, אני מקלט, אבל להבדיל, אתה רואה שחרדים שמקבלים תקציבים במדינה, הם הרבה יותר חלק מהמהלך הציוני והזה. לעומת אלה שעומדים כאילו נגד, הם כאילו לא להזיז אותם. אתה רואה שהציבור החרדי מתקרב לכיוון המדינה, זה משמעי, איך זה קורה? זה ברור שזה קורה מזה, זה מה שהסאטמר צועקים. אתם לוקחים תקציבים, אז אתם נמשכים אחריהם. זאת נכון? זה טוב גם. פה בהקשר הזה זה טוב. אבל שהחרדים נכנסים לתוך הוויה הישראלית של עם ישראל, של הגאולה, הם כבר, היום גדולי החרדים, הגדולים של החרדים, מדברים כמו שהרב קוק דיבר. נכון. זה כמעט, זה כאילו, עם ישראל, תורת ישראל, ארץ ישראל, עוד שנייה מדינת ישראל מגידו גם. הגענו לשם זה כבר. איך זה קרה? ברוך השם, הנה. אז זה הכספים הציונים. התקציבים הציונים. ברוך השם, שזה, זה, תכף התחילו את זה. אז בסדר, הם לא מוכנים ללמד ליבה. בסדר גמור, גם זה יתשתש. אבל גם בסדר, אתה יכול להתנגד לדברים מסוימים, אבל ההתנגדות נחלשת. בזה לגמרי צודקים סאטמר. בזה הם צודקים. כשאתה מקבל תקציב, ההתנגדות נחלשת. בכל תחום, בכל זה, כשאתה ניזון ממשהו, תפרות, ככה זאת המציאות, אי אפשר להתכחש אליה. כמו ששוחד מעביר, כן. אז על איזה יותר הלכתי הם מתבססים, אלה שמקבלים את הכסף מהנוצרים? מהנוצרים? יש כל מיני שכתבו בזה כל מיני עניינים, לא יודע. בפועל, רוב גדולי ישראל התנגדו לזה בצורה חד משמעית. חד משמעית, ואסרו את הדבר הזה, כסף תמה, אתה חובר פעם הדבר הזה, שזה כסף תמה, כאילו ש... אז כאילו זה, אתה מצד אחד כאילו אתה מרוויח, אבל אתה לא שם לב שאתה נשבע בתוך השווי של הדבר הזה, ולכן, למעשה, פשוט שאסור לקבל מהם כסף לשום מטרה וזה. נגידו, בואו, אנחנו רוצים לראות לכם בית כנסת טוניסאי בגבעת שמואל, קחו 10 מיליון שקל, תודה רבה, מסתדר בלעדיכם. או? או, אולי ננסה למצוא פתרון. פשרה. נמצא תורמים אחרים, לא צריכים אתכם. נכון, זה קשה, זה מאבק קשה, כי אתה אומר, וואה, לא. זה לקחת כסף תמה. כן. אז... אין ספק שזה אחד מהחשבונות של אסתר המלכה, החשבון להפיל אותו בפח. אנחנו לומדים מזה כמה אדם צריך להיות שקוע בתוך הפנימיות שלו, להיות צמוד ודבוק לאמת, להיות עקבי באמת, להיות דבוק בתוכה. בעזרת השם, נזכה לגאולה שלמה במהרה בימינו. אמן.